שלום, וברוכים הבאים למדיטציה להפגת מתח וחרדה. אני טלי שחר, ואשמח להנחות אתכם בתרגול שיביא עמו רוגע והרפיה. התמקמו במקום נוח ושקט, אפשר לשבת או לשכב. נשמו בקלות וללא מאמץ מספר נשימות. צפו בהן, בקצב שלהן, בעומקן או בקלילותן, עולות ויורדות. אפשרו לעיניים לעצם ולכם להתחיל בהתכנסות פנימה עם הנשימה. כאן, ברגע הזה, נאפשר לעצמנו מרחב בטוח להתבוננות, לשחרור, לקבלה ולהתענות בטוב. אפשרו לעצמכם רגעים של שקט והתמסרות לתהליך עדין שיתרחש בתוככם פנימה. תחושת החרדה היא סימן לאנושיות שבנו, לרגישות ולעומק. היא אינה חולשה, אלא ביטוי עמוק של מודעות עצמית ורגישות. זהו למעשה כוח פנימי המאותת לנו להקשיב, להבין ולטפל בעצמנו ברוך ובחמלה. כל שנדרש מכם כעת הוא להיות נוכחים ברגע הזה, הרגע בו בחרתם להפסיק מכל פעילות ולהיות כאן ועכשיו עם עצמכם. נשמו בקלות נשימות קטנות ושקטות, פנימה והחוצה. היו ערים וקשובים לנשימה. הבחינו באוויר שנכנס דרך האף עם השאיפה. זורם לריאות וממלא אותן. עם נשיפת האוויר החוצה, התבוננו כיצד הריאות מתכווצות ומתרוקנות. אפשרו לאוויר לצאת דרך הפה בנשיפה ארוכה ואיטית. המשיכו לנשום. עם כל נשימה שכזו, היו מודעים לכך שתודעתכם הולכת ונהיית שקטה יותר ויותר. תחושת השקט והרגיעה מתפשטת לכל אורך גופכם עם כל נשימה. במדיטציה זו נתנסה בטכניקה בה נטמיע בנו מילים בעלות משמעות, מילים מרחיבות ומאפשרות שיטעינו אותנו בתדר חיובי ומעצים. כשהמילה תישמע בפניכם, ראו אותה לנגד עיניכם. הבחינו בכוונה ובמשמעות המיוחדת שהיא נושאת עבורכם. תוכלו לדמיין שהמילים הן בועת אור עדינות וצלולות. כל בועה טעונה את תדר המילה אותה היא נושאת. הבועה היא מרחב של שקט פנימי שנע דרך גופכם. נשמו בקלות, פנימה דרך האף והחוצה דרך הפה. נשימות קלות, כמעט ולא מורגשות. אם המחשבות שלכם נודדות, זה בסדר גמור. פשוט הבחינו בכך בעדינות וחזרו לנשימה ולמילים. אין צורך במאמץ או בביקורת עצמית. אז בואו נתחיל. עם הנשימה הבאה נשמו לתוככם את המילה רכות. נשמו רכות. ראו אותה כבועת אור קטנה
נוכחת בתוככם פנימה. אפשרו לבועת אור הרכות לנוע בגופכם. אם יש אזור בגוף בו אתם מרגישים שאליו בועת האור שנושאת את הרכות רוצה לנוע אליו ולהתמקם בו, אפשרו זאת, וצפו בזה קורה. נשמו אליכם את בועת האור שוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת רכות. אני נושם רכות. אני רכות. גמישות. נשמו גמישות. אפשרו לבועת אור הגמישות לנוע ולהתמקם בכם פנימה. נשמו אותה שוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת גמישות. אני נושם גמישות. אני גמישות. שקט. נשמו שקט. אפשרו לבועת אור השקט לשוט בגופכם ולהתמקם בכם פנימה. נשמו אותה שוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת שקט. אני נושם שקט. אני שקט. קבלה. נשמו קבלה. אפשרו לבועת אור הקבלה למצוא את מקומה בכם, ושילחו אותה למקום בגופכם בו אתם מזהים כמקום שלה. נשמו אותה שוב ושוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת קבלה. אני נושם קבלה. אני קבלה. צלילות. נשמו צלילות. אפשרו לבועת אור הצלילות לנוע ולהתמקם בכם פנימה. נשמו אותה שוב ושוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת צלילות. אני נושם צלילות. אני צלילות. עיטוף. נשמו עיטוף. אפשרו לבועת אור העיטוף להתמקם בכם פנימה. נשמו אותה שוב ושוב ושוב. חזרו אחריי בלבכם. אני נושמת עיטוף. אני נושם עיטוף. אני עיטוף. נסו לצפות מהצד במתרחש בכם. ראו את בועות המילים המרפות נוכחות בכם, נעות בכם,
מתמקמות במקומן. ראו כיצד הן פועמות בכן, מפוררות את המתח ואת החרדה לחלקים קטנים קטנים, עד לדעיכה. בכל נשימה הבועות מתרחבות ויוצרות מרחב פנימי של רוגע. הן מסננות את המתח, מפזרות אותו, הופכות אותו לאבק אור דק שנמוג באוויר, וכך קורה. קחו נשימה עמוקה אחת, מלאו את הריאות באוויר ושחררו. אם יוצאת הנחת קול, אפשרו לה לצאת. וקחו עוד נשימה אחת שכזו. עכשיו, במרחב השקט שיצרנו, חזרו לעצמכם בהדרגה. הכירו בכוח הפנימי שלכם להתמודד, לנשום, להכיל. החרדה היא רק חלק קטן מהחוויה שלכם, לא כולה. הודו לעצמכם על שלקחתם רגע להתבוננות פנימית, על שהייתם ערים לרגשות ולתחושות שלכם, על שנתתם להם מקום. הכירו בשינוי בתדר הפנימי שתרגול זה הביא עמו, והמשיכו לשאת את הרוגע וההרפאיה הללו לכל מקום, בכל אשר תהיו. הניעו קלות את הקצוות בגופכם, את האצבעות בכפות הידיים, ברגליים. הניעו קלות את הראש מצד לצד. פיקחו את העיניים וחזרו לכאן ועכשיו. אהבה.